המבחנים כבר הסתיימו מזמן, והבית ספר לא מעניין בכלל. חודש ארגון התחיל פה מצוין, והמורה לי פה פשוט רמה מעל. חודש ארגון אורות עוזות פה אווירה, אז נפתרו בכל ראשם של שקדה, וזליל צפון וקנות לנו נורא. חצי לי פה הייתה אווירה, יהיה פצצה. אלון תשפ"ג זה אווירה, אווירה. אלון תשפ"ג יהיה פגז, אשכרה. זה אווירה, אווירה. אלון תשפ"ג יהיה פגז, אשכרה. לא להוריד מהאלון, הוא דווקא טוב, ולבנים אין שום סיכוי אותו לגנוב. אז אולי פשוט לא תוותרו מראש, וזה יחסוך לכם את כל הכאב ראש. איך שומרות על הרמה זה מדהים, וואו. כל הסניף פנו לו אצבע בתים, ולהיות הכי גדולות זה עלה לנו לראש, ולכן הסניף הרבה יותר משים, וואו. בלילות וישנים נמנים, ופעולות לא עושים דים דים דים, והאלון פשוט מדהים, יהיה פצצה. אלון תשפ"ג זה אווירה, אווירה. אלון תשפ"ג יהיה פגז, אשכרה. זה אווירה, אווירה. אלון תשפ"ג יהיה פגז, אשכרה. אני יודע, ספציפית, לא נראה לי הבנתם לאיזה קבוצה נכנסתם, נראה לי חסר לכם משהו. וואו, אז תרבו כאן? דחוף! שם! הייתי אורות תשפו! נפסילי אמן דרס! וואי, איך בא לי במבה? איזה אלוני! יום זוועה, ביי. עכשיו תצלמי את הזה. וואי! גם אם אני לא רואה לאן, שמתי את הכלבים את המיטה יאללה, סניף, סניף, סניף! לא. עכשיו היום לא. אוי לא מעשיתי! זהו, תחבי, אין פה אינטרנט.